הלו, שלום לכולם, זה עם וידאו מיוחד מאוד שזה קשור לאוריגמי וזה קשור גם לחנוכה. אני יודעת שיש כל מיני, יש את הסרטונים האלה כבר רצים, אבל זה משהו שככה עבדתי עם הילדים בבית ספר ופתאום אמר לי, וואו, איזה מגניב לעשות את זה בערוץ שלי. אז מה אנג'ל? אז זה משהו מאוד פשוט, אנחנו הולכים לעשות סביבון. מזמן עסקתי באוריגמי, ככה חיפשתי את כל הדפים, יש לי דפים מיפן, שפעם גיסי היה נוסע הרבה, דפים שהם כל צד הוא צבע אחר, ושמקפלים נותן אפקט מאוד מיוחד. כל חנות אומנות, כל הדף, קרביץ נראה לי, סימץ, כל מיני חנויות כאלה של כתיבה ואומנות וחפצים, יכול להיות שם אוריגמי, כמעט בכל מקום. אני שוקלת מה לעשות, אנחנו צריכים שלושה דפים, למי שאין דפי אוריגמי, ועכשיו לא הולך לקנות חבילה שלמה, זה גודל מעולה להתחלה, זה לא גדול. אתם רואים, יש ריבוע קטן יותר, זה דפים גם צבעוניים מיוחדים. יש קטן יותר, גדול יותר וגדול מאוד. אני חושב שזה גודל מעולה להתחלה. ואם אין לכם אוריגמי ובא לכם נורא נורא לעשות, לוקחים דף של מחשב A4 וחותכים אותו שהוא יהיה מרובע, כי הוא הרי מלבני. כמו שעושים קווה קווה וכמו שעושים, אין לי אפילו דף כרגע להראות לכם. אני לא מאמינה שמצאתי את זה. לא, פתאום, אני חדר, סידרתי את החדר, אז פתאום מוצא דברים. בעצם זה הרי מלבני, אז אתם לוקחים את המלבן של A4, עושים ככה, חותכים את השארית, ויש לכם את המרובע, אוקיי? שאפשר לעשות מזה, רק תחתכו כאלה שלוש, ושתשתדלו שיהיה כמה שיותר מדויק. אז על מה נראה? על מה נראה? נעשה עם הדפים הצבעוניים, המגניבים, שהם גם שני צדדים, יכול לתת לנו אפקט מאוד מגניב. אז בואו ניקח את זה, ניקח את האדום, ואולי את הכתום. יכול להיות מגניב, יאללה. זה לקחתי את הדפים הקטנים, אבל נראה לי שזה סבבה. בואו נזיז פה, רציתי, אלה יותר טובים, אבל לא נורא. כאילו, חשבתי ככה לעצמי. יש כאלה עם פרפרים, יש, אני יודעת שבמודיעין יש חנות אומנות שמוכרים דפי אוריגמי מקסימים, היה גם בראשון, פעם נסעתי עד ראשון בשביל זה, לפני שגרתי פה, אבל אחת הבעיות, אתם יודעים מה, אני לא אעשה עכשיו צבעוני, אני חוששת שזה אולי יבלבל אתכם, לא נכון, לא יבלבל, כי אולי יותר טוב שזה בצבעים ברורים, אני אחשוב. שנייה, אני חושבת, צ'וקו, הצבעים מאוד מאוד יפים, רק שנייה, נזיז פה את כל, יש פה המון המון חבילות, כל מיני גדלים, כל מיני צורות, אוקיי, שנשארו לי, יש לי פה, כאן גם כל מיני, זה ממש מיפן, שגיסי בזמנו הביא לי, שזה גם דפים מאוד יפים. יפה הסגול. כמעט לא יצא לי להשתמש. מרוב שאני שומרת עליהם שלא יגמר, ואז פתאום... היה תקופה שכמעט שנה ומשהו, מעל אפילו, והייתי בכנסים ענקים בינלאומיים, רק דברים שקשורים לאוריגמי. אני גם רוצה להראות לכם את הכוכב, אני פתחתי אותו כבר כמה פעמים, ואני באמת אראה את זה לכל חובבי האוריגמי למיניהם. ולא, אל תרשמו לי, תעשי גומיות. אני כל הזמן עושה גומיות, אבל יש כאלה שאני עושה משהו אחד שונה, ישר בהיסטריה. למה את לא עושה גומיות? אז לא, זה לא קשור, אני עושה הכל מהכל. כמו שאתם רואים, שהערוץ שלי הוא רב תחומי, וזה הרעיון. נזיז פה את הכל, ונתחיל. אני עדיין בדילמה, גם צבעים יפים. עם איזה צבעים נתחיל? טוב, ניקח את הצבעונים. אוקיי, אנחנו בעצם, יש לנו שלוש אופציות. אנחנו צריכים את הבסיס, אחד שהוא כזה בתוך הבסיס, ואת החלק שמסובבים אותו. אז בואו נתחיל מהקשה לקל, אוקיי? שהוא בעצם, נעשה אותו שהוא יהיה הכחול, אוקיי? קצת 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 מקוררת, אבל בסדר.
יש לי המון פרויקטים, ואני גם עובדת עכשיו עד שעה 5, אני מנסה לשלב את הכל, וזה לא פשוט. ביום שישי מתחיל לנו החוג הראשון של חנוכה, בגומיות, בחנות לוק. יום שני יש לנו עוד סדנה, נשארו, רשמנו לפני כמה ימים, רשמתי שזה 5, יכול להיות שזה כבר לא. תבדקו בחנות לוק את הגומיות. ואני עובדת בקשר לגומיות, אני עובדת עכשיו על כמה פרויקטים חדשים. אני רוצה להתחיל דינוזאורים ודרקונים. אני מתאמנת, גם יש לי כמה פרויקטים לסדנה, אז אני ככה לקחתי כמה ימים להתאמן על זה. אז לא לדאוג, אתם יודעים שאני שמה הכל מהכל, וגם לחובבי הפימו וחובבי הבובות. קיצור, אוקיי. אוקיי, דף ראשון, אני לא יודעת מה יצא לי, מה נכון להתחיל, נעשה ככה. אני לוקחת דף ראשון ועושה, יכול להיות שזה טעות שלקחתי דפים קטנים, אני מקווה שזה לא יהיה מבלבל, אבל אני חושבת שזה ייתן אפקט יפה. אני עושה, תראו איך אני עושה, אני תופסת, עושה דף לדף, אני תופסת פה באמצע, מחליקה את היד שלי, אוקיי? ומועכת. זה חייב להיות מאוד מאוד מדויק. לא לשים לב לפיג'אמה שלי, שאני לבושה. הייתי כמה פיג'אמות חמודות כאלה שהרבה שנים לא היה לי. הייתי הולכת סתם עם טרנינגים. אוקיי, עכשיו, ופותחת. עכשיו יש לי פה אמצע. אז אני עושה כמו ספר, אני קוראת לזה קיפול הספר, אני באה לקו האמצעי. אם אתם עושים עם זה עם דף חלק, תראו את זה יותר טוב, וזה מה שפחדתי, שפחות תראו את הקריסים. אוקיי? מסובבת. איך התגעגעתי לזה? הייתי יושבת שעות, כאילו ימים ולילות עם דברים ועם המחשב. וואו. אחרי זה התחלתי את הערוץ, ממש קצת אחרי זה, שהתחלתי להבין את הקטע. אוקיי? עכשיו אפשר לפתוח ולקפל הצד הזה, אבל אפשר כבר שזה מקופל ככה לקפל פשוט בצורה הזאת. זה אולי קצת יותר נוח. אפשר גם וגם. מקפלת, רואים שהכל תואם, מורידה, מואכת. אפשר גם למאוך עם איזה כלי. אם אין לך, אני מואכת על הציפורן. יש לי גם כלי מיוחד. אני אראה לכם שקיבלתי מתנה מארצות הברית, ממישהי מארצות הברית. אני כל כך התלהבתי, ובשבילהם זה לקנות את זה בכמה דולרים, גרושים, וגם את זה. אין להשיג את זה, זה כאילו מטורף. איזה דברים טיפשיים, לא טיפשיים, כאילו דברים קטנים שאין בארץ. זה מיוחד של אוריגמי. אוקיי? עכשיו, ברור שאז עוד לא התעסקתי עם אי-ביי וכל הדברים האלה, אבל ברור שאפשר היום להשיג את זה מאי-ביי. וגם את זה, אתם רוצים לראות מה זה עושה? אני אקריב דף אחד. אני אראה לכם, אני חייבת. סליחה שהפסקתי רגע באמצע, זה פשוט משהו שאני חייבת להראות לכם. תראי לי איזה דף. אוקיי, הנה. באוריג, זה יפה. טוב, בואו ניקח את הכתום. עכשיו אני רוצה לחתוך. לפעמים אני חותכת ועושים עם הלשון ועם הזה, אוקיי? נראה אם אני זוכרת איך עושים, תהרגו אותי. אני באה ככה, ואני רוצה לחתוך את זה. אז הרבה פעמים עושים קו וחותכים. ואם אנחנו רוצים ממש לדייק, אנחנו לוקחים את זה, את המכשיר, אני שמה פה. זה יכול להיות עם דברים הכי הכי קטנים. אני שמה פה. טאדאם! נכון, מגניב. מטורף פשוט. אוי, רק שנייה. עד שהגעתי לטלפון, נתחבא לי. אנג'ל, זהירות פה. אוקיי, ראיתם איזה מגניב? אז אני כל כך התלהבתי, והיא נתנה לי את זה מתנה. גם ראיתי אקסטרה, אני באמת, איך אומרים? התלהבתי אקסטרה אקסטרה, שתבין שאני רוצה את זה. אמרתי לה שמוכן לקנות את זה, אבל היא לא הסכימה. רגע. ויש לנו דפים קטנים שווים ושווים. אז זה יכול להיות מאוד מגניב. אם רוצים לעשות אוריגמי מאוד קטן, ודרך אגב יש דפים קטנים, ויש לי אפילו דפים עוד יותר קטנים. עושים דברים קטנים, קטנים, קטנים. תכשיטים אפילו מאוריגמי. עכשיו יש לי דפים קטנים. שווה ושווה. אורייט, אז זה שני המכשירים המגניבים האלה, שמתי את זה ככה, אמפטי. עוד מאז רשמתי אמפטי. טוב, נחזור לזה. קיפלנו פה, אוקיי? ויש לנו פה עוד קו, ואני מקפלת על הקו הזה גם. אוקיי,
אני חושבת שאני אעשה את זה בדף רגיל, כי אולי לא רואים את כל הקווים, כי זה נורא צבעוני. רק שנייה, אני שוקלת לשנות את זה. רק שנייה. אני רוצה לעשות את זה רגע בגדול, אם חלילה לא הבנתי. לוקחים את זה, מקפלים. וצריך מדויק. פותחים. אתם רואים, עכשיו רואים את הקו פשוט. מקפלת. נראה לי עדיף שאני אראה לכם את זה ככה. אם זה לוקח לכם זמן, תתעקשו. לא למהר באוריגמי. הרעיון הוא שזה שלווה. שקט, רוגע, בשקט. אני תופסת לאט. אני מורכת בתחילה לא חזק, אם טעיתי. עושה ככה בעדינות. ושזה, אני יודעת שזה ב-100%, אני מועכת. מאוד חשוב המייחה. אוקיי? עכשיו תראו שאנחנו רואים פה את הסימון שווה ושווה. שוב, אפשר לעשות את זה ככה, כמו שהראיתי. אתם רואים פה זה לא שווה? אני בודקת, אפשר גם לתפוס את זה בצורה כזאת. עכשיו, למה זה חשוב? אחר כך זה קריטי. כל דבר תופסת ביד, מורידה בעדינות שלא יזוז לי ולא יברח. ושוב פעם ככה, או אני פשוט, כמו קודם, הולכת לכאן. אוקיי, או יותר נכון, לכאן. באה לפה. עם פרון, עם משהו למעוך. מאוד חשוב המייחות שיהיו מדויקות. מעולה. עכשיו פתחתי את זה. אני אעשה גם בצבעוני ואני אראה לכם, אל תדאגו. פתחתי את זה. עכשיו יש קטע קצת נראה קשה, זה גם ככה עושים שבשבת מאוריגמי. יש לנו קטע פה, יש לנו את האמצע. אני תופסת את זה, אני לא רוצה להתעסק בצד הזה, אני מתעסקת רק בצד הזה. אני רוצה לקחת את זה, אוקיי? ואת זה אני מביאה לפה. אני תופסת את זה, יש לי כאן את הקו. אני באה עם זה עד הקו. פשוט מרימה את זה, אבל עד הקו. זה קיפול קצת מוזר, עד הקו. אוקיי? ככה. ומועכת פה בפנים. אוקיי? עכשיו אני אחזיר את זה, אתם תראו שוב. בעצם אני רוצה את המרובה הזו לקפל, אבל יש לי את זה, אני לא רוצה להתעסק עם זה. אז אני מרימה. למרות שאני ארק קצת כאילו מתנגד, אני עוזרת לו. ועוד מעט אני יוריד אותו, אני אעזור לו להתקפל בצורה כזאת. יכול להיות שכאן יש קטעים שהם לא יוצאים בידי בידי. בעדינות בקטע הזה. תראו איך אני עושה לאט לאט, אני מקפלת את הנייר. כי זה קיפול שהנייר קצת קשה לו. אנחנו צריכים לעזור לנייר שלנו. זה נגד הכיוון הרוח. אוקיי? ואני מחזירה את זה. אנחנו עושים, שוב אני מראה לכם. מקפלים פה, פותחים. אחר כך אני עושה את אותו דבר בצד השני, אבל הראיתי לכם כבר שלב טיפה מתקדם, ואז אני, הדף שלי, אני מועכת אותו, שיצא לי כזה שפיץ. עכשיו, יש סיכוי שהשפיצים לא ייצאו 100%, לא סוף העולם. עכשיו, אותו דבר, אני באה לצד השני, אני מרימה מפה, אתם רואים, אני תופש לי פה את הקו הרי, הקו הזה לא צריך להפריע לנו, אני רוצה את זה לקפל לפה, מפה לפה. זה לא מתייחסת אליו. לוקחת את זה, אתם רואים? לוקחת את זה, ועד הקו, עד הקו שלי מקפלת. ועושה פה מייחה מגניבה מגניבה. אוקיי? ועכשיו יהיה לו הרבה יותר קל לרדת. שוב, אבל אני עושה את זה לאט. בצורה הזאת.
עכשיו יש לנו בית, דרך אגב. עשינו בית. אותו דבר פה, עכשיו יהיה לי יותר קל. אני באה עם זה שוב פעם לפה, עד הקו, עוזרת לו. אותו דבר צד שני. עד הקו, אנחנו מחליטים, לא אני המחליט לנו. ויש לנו ריבוע, ומכאן מעיכה בעדינות למטה. עוזרת בעדינות, אני עוזרת כמה שיותר אחד יהיה עם השני, כי הוא מתנגד לי קצת. אתם רואים? עזרתי לו פה, וגם פה אני ממש מכוון את הנייר. מעולה. מכוונת את הנייר. אורייט, אם הצלחתם את זה, יהיה הרבה יותר קל יהיה לנו עוד מעט. אוקיי, עכשיו בדרך כלל, יש לנו פה, אני מרימה אחד מהם. עכשיו גם פה אני עוזרת לו. ולוקחת את זה גם מרימה. וגם עשינו שבשבת, דרך אגב, כך עושים שבשבת מאוריגמי. אבל אנחנו לא עושים שבשבת, אנחנו מרימים את הכל. מרימים את הכל. אוקיי? יש לנו מצב כזה. ועכשיו אנחנו מועכים לבפנים. עושים צורת עפיפון. לוקחים אחד מהם. אני מכניסה את האצבע שלי. את האצבע ומועכת לפה. מכניסה עד הסוף את האצבע. מחליקה אותה לבפנים. מה קרה על הנייר? ולבד נמאך. אוקיי? עוד אחד, מכניסה את האצבע, אני אראה לכם אולי מהצד פה. מכניסה את האצבע, מחליקה אותה עד לבפנים, הנייר לבד עם הקיפולים נכונים ירצה לרדת. עכשיו הנייר כבר לא מתנגד לי. מכניסה את האצבע, פשוט מועכת לו. מכניסה את האצבע. מי שעשה את הקיפולים הקודמים שהראיתי, קצת תלכו אחורה, אחורה, אחורה בכל הסרטונים שלי. יש לי כמה אוריגמים. זה אחלה אימון. מי שרוצה. אוקיי, יש לנו את זה. עכשיו רק בשביל הפרוטוקול, אני רוצה להראות לכם. יש לנו את זה. את זה, אני עושה את זה שוב על הצבעוני. אני בעצמי בקושי רואה את הקו. עכשיו אני עושה את זה קצת יותר מהר. תמיד יש לו כאן איזה בעיה בקטע הזה. זה הקשה. כל השאר, החלקים הבאים של הסביבון הם מאוד פשוטים. נראה את זה שוב, רק בצורה קצת יותר מהירה, מאיזושהי סיבה. אני לא אראה הכל פעמיים, אני רק עושה את זה להראות לכם. אני אעשה אחר כך בנפרד ואראה לכם איך זה יוצא עם נייר צבעוני מאוד מאוד יפה. מעולה. זה נשים בצד ונחזור לזה. עכשיו יש לנו פה קו. אנחנו עובדים מרובע, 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 מרובע בנפרד, אוקיי? מתייחסים לכל מרובע כבנפרד. אני לוקחת עכשיו, עושה כמו עפיפון, את זה, את הקיפול הזה. בדרך כלל הריבוע כזה עושים המון פעמים אוריגמי מאיזה דברים. כמו שעשיתי את האגור, תחפשו את האגור. את הווידאו, תעשו את זה, יהיה לכם הרבה יותר קל לעשות את זה. אולי אני, אם אני לא אשכח, אני אשים את הלינקים מלמטה לאוריגמי האחרים שעשיתי, שתוכלו למצוא את זה מהר יותר. אז תחפשו את זה למטה בריבוע. אוקיי, אני לוקחת את זה ומביאה כמו שעושים מטוס. מביאה לפה. אני אקרב אפילו את הווידאו. אוקיי? יש לנו פה פס. אני לוקחת את השפיץ ועושה כמו מטוס. מועכת, זה חשוב פה המעיכה.
איזה יפה זה, עם כל הצבעים. נו. אופלה. אני אביא את זה היום לבית ספר, הילדים ימותו על זה. הם התלהבו מהפושט הזה שעשיתי, אז זה ממש אוהבו. ונשאר לנו אחרון. אני מבזבז את הדף היפה הזה. הוא אוהב נורא, דווקא לזה הוא פחות טוב. רגע, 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 בוא ניקח דף אחר. פשוט זה אוהב, ודווקא הכיפול הזה, בוא ניקח את הירוק. עם הפרפרים לדק, זה טוב. מי שעדיין איתי, סבבה לגמרי. ואם אתם מכירים את דף הפייסבוק שלנו, אני אשמח שתראו לי את הסיבובונים שעשיתם. אני צריכה לעשות איזה תחרות חנוכה כלשהי. אז אני לא יודעת אם לעשות מזה מגומיות, פימו. אורי גם אני לא מצפה עכשיו ממכם, כי זה חדש לבטח לרובכם. אבל אולי נעשה תחרות סיבובונים חנוכיות. כל דבר שקשור לחנוכה, דווקא מפימו הייתי רוצה לעשות. לא עשינו אף פעם תחרות. אני צריכה רגע, אני יודע לכם אם כן. אל תדאגו, זה יהיה בצורה מסודרת, למרות שחנוכה כבר בפתח. אם זה יקרה, אני אתייעץ עם ליבי, שותפה שלנו, שהרבה מכירים. לא נורא שפה לא יצא לי בידי בידי. זה עדיין יצא בסדר, קצת ככה מיארתי. כמו שאתם רואים, שזה לא טוב, לא מהר. רואה את זה בסדר. כמו שעשיתי קודם. אוי, יצא לי דווקא הצבע פחות ירוק, הצהוב יותר, לא נורא. הירוק כבר יותר מדי בפנים. אני מראה את זה שוב, מי שלא ראה, אני תופסת את זה ככה. וזה ברגע שאנחנו עושים נכון, זה תפס יפה. יצא לי דווקא שיהיה את הגוון הירוק פה, אבל לא נורא, יצא לנו הצהוב. זהו. יש לנו עוד סביבון. ייי! אורייט, אני מקווה שאהבתם את זה, קצת משהו שונה, ואתם יודעים, כרגיל, כל הדברים שאני עושה אתם מכירים כבר, או שלא. אז אם אתם חדשים, תיכנסו למועדון חברים, אתה יודע, הכפתור, אתם יודעים, כפתור אדום, עושים על אבי, תוכלו לראות, יש לי מעל 300 ומשהו סרטונים, מכל מיני תחומים, נושאים כיפיים, לפעמים אני עושה כל מיני דברים שלא קשורים לכלום. זהו, עושה אירועים, ימי הולדת, סדנאות בבית, לפעמים במקומות ובחנויות. במקרה הזה אנחנו מי שמכיר חנות לוק, אנחנו עושים הרבה ריינבולום ודברים. אז תיכנסו ותכירו אותי. ביי, מייקי אמתי, יש לנו דף פייסבוק, גם יש שם לינק להכל. קוראים לנו הרפתקאות מייקי אמתי. ביי! אם הדף קשה לו, אתם עוזרים לדף בעדינות, בעדינות. ובעוד חשוב פה המיכה, אז אני אעזר באיזה כלי. או עם הציפורניים, זה מאוד חשוב המייחה. ככה אני עושה בכולם, אבל אני רגע אראה לכם מה אנחנו עושים עם זה. אני פותחת, אוקיי, פתחתי את הסימון, אתם רואים שהסימון הוא טוב, ואני מרימה את הדף, כמו קודם עם האצבע שהכנסתי בשביל לסגור את זה, עכשיו אני פותחת את זה. עכשיו ברגע שאני פותחת, יש לי את שני אלה, זה קיפול פנימי נקרא. אני בעצם, בגלל שעשיתי סימון, אני מכניסה את זה פנימה. את הקיפול הזה שעשינו, אני צריכה להכניס פנימה. אני אגדיל קיפולים, אוקיי? הקיפול הזה שעשינו, אוקיי? עשיתי סך הכל כאן, רציתי לעשות איזה סימון. ברגע שהסימון שלי חזק וטוב, חזק, ברגע שאני מרימה את הנייר, אני מרימה את הנייר, אנחנו רואים את הקיפול, אני פשוט, תראו מה אני עושה, אני דוחצת את זה פה, קצת עוזרת לו בשפיץ, ועוזרת פה. מה קרה?
זה נכנס לי לבפנים. הנייר לבד רוצה לעשות את זה. אוקיי? זה נכנס לי לבפנים. ואז יש לי את זה ככה. זה דומה, הוא נורא נורא לאגור. בגלל זה אמרתי, אנחנו עושים ככה ומרימים את זה. וזה לא נורא לא נורא שזה לא עד הסוף. עכשיו נעשה עוד אחד. וזהו, זה כל העבודה. נראה מסובך אומנם, אבל תתאמנו. זה בסדר אם לא הולך לכם בפעם הראשונה וגם לא השנייה. איך את טוב טוב. וגם לא השלישית. מועכת טוב טוב. עכשיו חבילה של אוריגמי עולה אולי איזה 30 שקל, אז יש שם המון דפים, אז זה כיף, כי שווה שיהיה, תמיד נחמד שיהיה, לא לכל מיני דברים. אוקיי, מעכתי מעכתי טוב טוב, פתחתי, אני מרימה את הנייר שלי, מרימה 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 כמו קודם, ממש מרימה כמעט עד למטה ככה, ממש אפילו זה מרימה, ואז אתם רואים, שוב אני מכניסה אחת, זה לבד מתקפל, כי עשינו, אם עשיתם נכון את המיכה, אתם רואים אני ממש עוזרת לו קצת בשפיצים, לפעמים קשה לו, מעכתי, אני יכולה או להוריד את זה למטה ולסדר טיפה, ואז אני מפה פשוט פותחת את זה עד כמה שהוא יכול. אוקיי? עוד פעם. רגע נעשה את זה כי זה מפריע לו קצת. עכשיו זה כמה שנקפל מדויק, יש להם לפעמים טיפה טיפה תזוזות. בגלל זה חשוב שאפילו לא נטעה בדיוק. חזק חזק, אפשר למעוך את זה. זה משהו, לא יודע, משהו שיעזר לכם. אני פותחת, אני בדרך כלל עושה כבר את הכל. אני כבר עושה את כל המשולשים. עושה את כל המשולשים. אוקיי? ואז פותחת, מרימה, מכניסה אחד, עוזרת לו אם צריך. אוי, פוקוס, סורי. מרימה, מרימה שני. מחזירה את זה לפה ואז פותחת את זה, פשוט פשוט פותחת, כאילו הפכנו את זה. אוקיי, פותחת, מרימה, מכניסה אחד, מכניסה שני, נעזרת פה, פותחת. זהו, זה החלק המסובך בסביבון. זהו. כל השאר ידענו הרבה יותר קל. עכשיו, יש לנו את השפיצים האלה. מקווה שהצלחתם, תתאמנו, אל תתייאשו. את השפיצים האלה, ופותחת לפה. עכשיו, מה מגניב בנייר הזה, שהוא שני צדדים, ואין לנו מלא צבעים. לוקחת את זה. אפשר את הנייר שלכם אחרי שתתאמנו בנייר סתם פשוט לבן אם יש לכם, אפשר לצבוע אותו אחר כך כמובן. לוקחים את זה, שמים ככה, לוקחים את זה, פשוט מקפלים החוצה. ואת המשולש הזה מחזירים. אז לא יראו אפילו אם יש פה טעויות, אתם מבינים? מחזירים, מחזירים, מחזירים. מעולה. שלב א', סיימנו. עכשיו עושים עוד שתי שלבים מאוד מאוד פשוטים. אני שמה את זה רגע בצד. אני רגע עשיתי גם את זה. מהר מהר. אני רוצה שתראו את שני האופציות. אז אני עושה במקביל לסרטון שלנו. מחזירה. מחזירה. וגם גדלים שונים של הסיבובונים. סביבון הבא, איזה צבע ניקח, איזה צבע ניקח, את הוורוד אדום הזה, וואו, מהמם. אוקיי, זה של זה. אוקיי, עכשיו מאוד פשוט,
זה שלב שניים. שוב, תופסת, מועכת, פותחת. צד שני, שיהיה לנו X באמצע. תופסת, מועכת. אוי, שוב, טעות. עכשיו עושים כמו דומה לקוואקו הזה שאתם עושים. לוקחת שפיץ. רגע, להגדיל, להגדיל, כן. אוקיי, עכשיו שפיץ לשפיץ, לאמצע. שפיץ, תופסת, אתם רואים האצבע הזאת לא זזה, רק זאת שלא יברח. שפיץ, תופסת. לי שיעול שזה מציק. אוקיי, מעטפה דרך אגב. רגע, אני אקח שלוק. הגרון. ועוד פעם. עכשיו, השלישי שאנחנו עושים הוא אותו דבר, אותו התחלה, ואנחנו עושים עליו שלוש פעמים. אותו הדבר, סוגרים, סוגרים, סוגרים. זה אנחנו עושים פעמיים, ואז עושים צעד ההפוך. עכשיו אותו, עוד פעם, יש לנו עכשיו מרובע קטן, אנחנו עושים אותו פעולה רק מפה. לוקחים את זה לאמצע עוד פעם. את זה לאמצע עוד פעם, אותו פעולה. כאילו אנחנו מקטינים את הריבוע. עוד פעם. ואחרון, נעזור לו, גם קשה לו. יש מצבים שזה עולה אחד על השני וכאלה, לא נורא, לא נמות מזה. אני מועכת הכל, עוזרת קצת. זה חשוב, המיחות האלה, כמה שלא יהיה בליטות. עכשיו, עשינו את זה פעמיים. בשלישי אנחנו עושים אותו דבר, רק עושים מפה. עכשיו אנחנו עושים הפוך, אנחנו לוקחים את זה, הופכים, ועושים אותו פעולה, מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה. בשלישי זה אותו דבר, אבל לא הופכים. לוקחים את זה לפה. לוקחים את זה. זה קצת, אני כבר עבה, אז בזהירות, להיעזר עם איזה משהו, עם מכשיר. לוקחים, קצת קשה לו לנייר, אנחנו עוזרים לו. יש מנמני. אוקיי. מעולה. עכשיו באים עם זה. יש לנו את זה. ואנחנו לוקחים... פה לא מראים את הצד השני. לא נורא. אנחנו לוקחים יש לנו פה את הצד הזה, אוקיי? שעשינו עכשיו. אנחנו הופכים את זה, מחזירים את זה לצד שיש את המרובעים, וכל אחד אנחנו מעלים. לוקחת את זה ומעלה, שיהיה משולש כזה. לוקחת את זה ומעלה, לוקחת את זה ומעלה. עכשיו תראו איזה קטע מגניב. לוקחים את זה, שמים, זה הריבוע, נכון? ריבוע על ריבוע. צד ריבוע, צד ריבוע. אני שמה את זה על זה. אוקיי? שהקו הריבוע הישר יהיה במקביל לקו הישר. אבל עכשיו את החלק המשולש הזה אני מכניסה כאן כמו כיס. כיס לפה. את זה לפה. כיס. עוזרים לו קצת כמובן לפה. האחרון יהיה קצת יותר קשה. כיס לכיס, אתם רואים? אני לוקחת את זה, וזה בסדר, אנחנו מקפלים את זה, עוזרים לו קצת, כי יהיה פה קונטרה. זה כל הפואנטה. אנחנו עוזרים לו, אופלה, להיכנס. והאחרון טיפה קשה, אז אנחנו עוזרים לו אפילו עם כיפול קל. אוקיי? ככה. כיפול קל, נעזור לו טיפה, בעדינות. מכניסים. אז אלה בחוץ, ואלה הכנסנו לבפנים.
מתחילים לראות את הפואנטה? איזה יופי. עכשיו החלק האחרון, בוא ניקח צהוב. יאללה, שיהיה צהוב או כחול, יש לנו תכלת. סגול, חבל, הסגול הזה הוא מיוחד, נעשה את הצהוב הזה. יש לי צבע אחר, בוא נראה, בוא נראה. ירוק. זה אותו גודל. כן, אבל חבל, זה ירוק דו צדדי. רגע, בוא נראה משהו שהוא ככה. או, הוורוד יפה, נכון? יאללה. גם הצהוב היה בסדר, אבל יש לנו כבר צהוב שם. הצהוב הזה הוא ורוד, לא צריך פה דו צדדי. עכשיו אנחנו עושים אותו דבר. כבר אתם יודעים, אני לא צריכה להתעכב על זה. יש פה בסוף איזה קטע קטן שצריכים להראות. זה בינתיים מסתובב לו. זה בעצם אנחנו עושים עכשיו תמות שיגרום לסגול שלנו להסתובב, ואני אחר כך אעשה גם את זה שאני אראה לכם עוד פעם על זה כמו קודם. עוד ריבוע ואחר כך עוד ריבוע, שלוש ריבועים לאותו הצד. טוב שהדף הזה דק דק, כי זה עסק שנהיה הווה הווה. יופי. יש הרבה דברים מאוריגמי שכבר שכחתי לעשות, שאני צריכה ככה לשנים. היא עושה דברים מטורפים. ועכשיו על זה עוד משולש. לא הופכים כמו קודם, עוד משולש. זה קצת קשה, לא צריך באמת לעזור עם איזה כלי כמה שיותר. מעולה. עוד שנייה, סיימנו את הסביבון שלנו. עכשיו אנחנו צריכים לשים את זה על זה. איך הוא יהפוך להיות עמות? אנחנו, יש לנו פה X, אוקיי? אני מקפלת את ה-X אחד, אני אעשה חזק, אני אעשה אותו משולש, פותחת לצד השני ומועכת. אוקיי, לעזור לדף, לעזור, לעזור לדף. מועכת לפה, אפילו עוד הפעם. אוקיי? עוזרת לדבר הזה שיהיה חזק. עכשיו אני לוקחת את שתי האצבעות שלי. אוקיי, זה יכול להיות קצת מסובך. שתי האצבעות שלי, אני מועכת פה את המשולש. מועכת פה. ומכניסה אותם ככה. כאילו, לוקחת האצבעות ומקרבת לי את הידיים. אוקיי? אני לוקחת, מקרבת. אני עושה אותו דבר צד שני. מועכת פה, מועכת פה, מקרבת. מה לאט לאט נוצר לי? מין דבר כזה. עכשיו אני עוזרת לו. אפשר ככה, אפשר ככה. אוקיי? אין לי יותר טוב מזה, אין לי מושג איך להסביר יותר טוב מזה. פשוט קיפול פנימי. אוקיי? זה היה ככה, עשינו אי חזק לפה, חזק לפה. כאן מייחה, כאן מייחה. להכניס את שתי האצבעות. אותו דבר פה, לאט לאט, להכניס את שתי האצבעות. שזה מגיע כבר למצב כזה ודק ויפה, גם אם הוא עווה זה בסדר. נייר A4 זה יצא קצת יותר עווה. אני מועכת את זה שיצא לי מין כוכב כזה. לוקחת את זה כמו קודם, מכניסה בכיס 1, 2, עוזרת לו קצת, אתם רואים, אני קצת בקיפול, מזיזה, ולא לפחד, מכניסה. אין לי איך, אני יודעת שהידיים שקצת הסתירו, ותראו מה יצא, זה יצא אפילו דק כזה שעוד לא ראיתי.
בדרך כלל יוצא לי הרבה יותר רבי החלק הזה. פשוט נייר מאוד דק. חושבים שזה הסתובב, מה אתם אומרים? תופסים פה ו... יאו, וואו, אפשר אפילו על היד. או שלא. או שלא. רגע. יש לנו סביבון מגניב, מגניב, מגניב. שוב, אני רוצה להראות את הקטע הזה למקרה שבטעות לא הבנתם. עוד פעם, יש לנו את זה, מעמידים פה, מכניסים בכיס, מכניסים בכיס. עכשיו, אפילו דרך הצידה, אנחנו לוקחים הצידה, אני מרימה את הכיס שמה, האחרון טיפה קשה, אני עוזרת לו עם כימות קל, איכשהו שהכל פה ייכנס, ויש לנו את הסביבון. טראם! עכשיו, זה, מי שמכיר אורגמי מכיר את הסביבון הזה, אני בטוחה שרובכם אולי נתקלתם בזה, אולי לא חלקכם. אני חושבת שזה מגניב. במקום להתחיל לרוץ לקנות סביבונים, אני חושבת שזה יכול להיות יופי של משחק. אפשר לעשות את זה בכל מיני גדלים, ואל תשכדגו. לא שכחתי שאנחנו גם נעשה את זה. לא שכחתי בכלל, אוקיי? אם אתם רוצים להיות איתי שאני רגע עושה גם את זה, אתם מוזמנים. רגע. נעשה את זה קצת יותר מהר. ונראה איך זה יוצא איזה יפה צבעוני. יש דפים עבים יותר באורגמי ויש דפים דקים יותר, אז זה מאוד מאוד משתנה. יש עובי, יש עולם שלם, אני לא אכנס לזה עכשיו. בכל נושא יש עולם שלם, אני תמיד אומרת את זה. אבל כן. יש דברים שאתם לא תאמינו מה אנשים עושים מנייר, זה אפילו לא אנושי. יש גם אורגמי רטוב, שזה נייר שהוא רטוב, חצי רטוב, עושים איזה פיסולים. אין, מטורף. אולי אני אמצא את הוידאו, את התמונות של האוריגמי שהייתי. מעניין באמת איפה זה. רגע, זה פה. הופכת, אמרנו. אני כבר לא רואה את הקו. הנה. זהו. אוי, זה משהו פה. רגע, אני לא רואה את הקו ולא יוצא לי טוב. אוקיי. לא ראיתי וזה לא יצא לי טוב, אז חיזקתי רגע את הקו. איזה קטן זה, זה יוצא קטן. דווקא הקטנים חמודים, אני אוהבת. אפשר לעשות עוד